מודה, תודה רבה רבה לך. ושלום לאביטל דבורי, בנאית ורופאת חלום. נכון. את הולכת להסביר לנו על עבודה עם בובות בבית החולים, אז קודם כל, מה זה בדיוק אומר בובנאית? בובנאית זה אומנית. כן. או אומן, כן, שכלי הבאה הוא דרך בובה או גם חפצים. היום תיאטרון חפצים נכנס לז'אנר של תיאטרון בובות, כמו כנר שכלי הבאה שלו הוא כינור. אוקיי. כך הבובנאים. אז איך בעצם משלבים את הבובות בבית החולים? קודם כל, בובות במחלקות ילדים יש בשפע. כל ילד יש לו את הבובה שהוא יודע, הוא לוקח, הוא יוצא מהבית, הולך לבית החולים, לוקח אותה איתו. שומר עליו. כן, או שמבקש שיביאו לו את הדובי, או את האריה, או את ה... בדרך כלל זה חיות. שזה בעצם נותן לו הרגשה של הבית, כן, והקשר כן, הזה. כן, כן, כן. אז קודם כל זה נמצא שם, זה כלי שנמצא שם, ואני כמטפלת בליצנות, אני נכנסת לחדר או לחדר טיפולים, ואני ככה מקשיבה לשטח, ואני רואה לפעמים הילד ממש עיצב את התפורה של ההצגה שלו, באופן כזה שהוא שם, למשל, הבאתי דוגמה זה של הבן שלי, אבל זה... שהם שמים ככה, נגיד, אריות. ילד ששם אריה בכניסה למיטה שלו, בעצם מבקש שבונה לעצמו איזושהי חומה, נכון, מנסה לנכס לעצמו כוחות ככה של עוצמות גדולות. ואז אני כליצנית, אני מתייחסת לזה, כלומר אני מנפישה את הבובה הזאת שהביא מהבית שהיא צעצוע. בעצם זה שאני מפחדת ממנה, בעצם זה שאני מנסה להתיידד איתה, תלוי מה. תלוי מה. אז מה אפשר לעשות עם הבובות? תני לי באמת כמה דוגמאות פה, ככה שהתחלת. למשל, תראי, אפשר, קודם כל בובה היא כמו גשר בין העולם הפנימי לעולם המציאות. כן. ולפעמים אני רואה, לפעמים ילד יכול ככה, אז אני מרגישה איזה מוזר, איזה בחירה מוזרה של בובה, ואז אני מבינה שיש איזה סיפור מאחורי העניין הזה וצריך לבדוק את זה, ואז אני ממש משתמשת בכלי הזה להבחון של מצב נפשי. למשל, אני אתן דוגמה, קרה לי מקרה שפגשתי ילדה מתוקה בת 3, חיוורת, שוכבת ככה במיטה, ככה. ולמרבה הפלא הייתה על המיטה שלה בובת קינג קונג. קראה את הבובה הזאת, הבובה כזאת כועסת. וזה היה מאוד מוזר, זאת אומרת, בכל זאת הייתי מצפה, בדיוק, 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 וזה העלה סימן שאלה מאוד גדול אצלי ואצל העובדת הסוציאלית והפסיכולוגית של המחלקה ולמעשה אצל כולם. אבל הידה הייתה כל כך כעוסה וכל כך סגורה, שלא רצו ליצור טראומה נוספת בבדיקות. ואז קראו לי, אמרו לי, בואי תראי מה את יכולה לעשות בטכניקות של משחק ופנטזיה והעבודה שאנחנו עושים בעצם. ואז התחלתי, הפעלתי את הבובה, כלומר, זו טכניקה, אני, למרות שאני ליצנית, אני בעצם לרגע, אני ניטרלית לגמרי, וכאילו אני לא פה, ורק אותה בובת קינגונג התחילה ככה ללכת ולהתקרב אל הילדה. ואז הילדה שלפה אגרוף ונתנה מכה לבובה. אז אם בעצם שק האגרוף שלה, היא מוציאה את הכעסים על הבובה? בעצם, תוך כדי המשחק, ההפעלה שלי את הבובה, והמשחק של הילדה עם הבובה, סופר סיפור שלם על דברים שקרו לאותה ילדה. בעצם כך הצוות הרפואי שצפה בזה יכלה לעשות אבחון למצב. דרך הבובה. כן, כן. דרך הבובה שהיא בחרה, זה היא הביאה אותה מהבית. את לפעמים נעזרת גם בבובות או בחפצים שהילד הביא אותו מהבית, נכון? זה מהבית. עכשיו יש גם את הבובות שאני לוקחת איתי, למשל הארנב המקסים, זו בובת כפפה. זו בובות שאני לא אמצא במיטות של הילדים, אני מכניסה את האצבעות שלי, כן. ואני, בדיוק, הוא מאוד מעודד מדע. מדע זה, ברור. מגע, ומלטפים אותו. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אבל גם מוציאים עליו כעסים, מרביצים לו, וגם זריקות. הוא חוטף לא מעט, ואני עובדת איתו המון בהפרעות אכילה, וככה... איזה תגובות יש להורים דווקא? זה מאוד מעניין. בעצם הילד, המטרה זה להכניס רגע את הילד לעולם של הפנטזיה, כי בפנטזיה יש תגובה יצירתית. ואז הוא חוזר לתחושה של שליטה עצמית. כן. כי הוא נמצא במקום ש... בדיוק, בדיוק. עושים לו ולוקחים לו ואין לו שליטה. ואז פתאום בפנטזיה הוא ככה חי ומרגיש את עצמו שוב. מקבל ביטחון מאוד גדול מזה. אבל מה, לפעמים, המשחק שמתעורר הוא משחק של מכות. כן? עכשיו, זה לא שמישהו נפגע, מרביצים לבובה, או זה בכאילו, כן? ברור. אבל ההורים לא נעים.
לא נעים. ואז אני שומעת, נגיד, אמא אומרת, למה מכות? אפשר באהבה. כן. אבל בעצם, בעצם, הילד צריך את זה. צריך, הוא משחרר כעסים, משחרר מתחים, משחרר לתחצים. וזה ככה מותר, מותר, כן. זה חמודה, יואו. וגם, אני רוצה להגיד עוד משהו. כל הז'אנר הזה של תיאטרון לבובות, היום בתיאטרון לבובות המודרני בעצם נכנס סגנון שקוראים לו תיאטרון חפצים. ובבית חולים זה ממש מתאימים, למה? כי החפצים הם חפצים של בדיקות, מזרקים, מסכת חמצן, מיטה, והכל מאוד כזה סטטי ועיצוב, לא משהו, כן? נכון. ואז באותה טכניקה אנחנו יוצרים תחושה של טרנספורמציה של כל החלל משתנה. וממציאות מאוד אפורה ולא נעימה אנחנו עפים למחוזות של פנטזיה. אביטל, את מתוקה מקסימה, היה מה זה כיף. ובאמת רק בריאות. לכולם.